טוב חברים, הגעתם ליניב שפירא מעצב תכשיטים והבעלים של הבית ספר לצורפות, ואני רוצה לדבר אתכם על WeWork של צורפים. אז אם יש לכם ניסיון בצורפות, או אם אתם רוצים להתחיל ללמוד לצורפות, מאוד מאוד חשוב הפרקטיקה והתרגול. יש לנו פה חלל מדהים, עם הרבה ציוד, עם הרבה מאוד כלים, והמטרה היא בשבילכם שתוכלו לבוא ולהתקדם ולהתאמן על מה שאתם יודעים. התלמידים שלומדים פה מקבלים את זה בחינם, זה חלק מהחלוקת יחידות שהם מלמדים אותם, וגם אם אתם רוצים לבוא ולהתמקצע, אין לכם סטודיו, זה המקום הכי מקצועי שקיים היום בארץ, יש פה הרבה יחס, יש פה גם לימודים בהמשך אם אתם רוצים, אבל אנחנו כאן בשבילכם. אז אם אתם רוצים, אנחנו פה, יש לכם אולטרסוניק וסטימרים ווואלסים וסדנים ואותיות וכמעט מה אתם רוצים, אנחנו פה בשבילכם, חברים, אז תיצרו אותנו קשר, מי שרוצה להתקדם, אנחנו נעזור לכם. ביי ולהתראות.